Like a Hellcat. מה קורה חברים, כאן ירנין, ואתם שואלים לעצמכם למה אני בשרת דיסקורד? כי יצרתי שרת דיסקורד חדש. פעם אני קצת תכנתתי אותו עם פקודות לבוט. אם אתם עושים איפה זה? ככה אתם עושים רנק לא ככה, מוחקים פה, אז אתם עושים שלח, זה מה שזה הרי. זה לא כל כך מעניין, אני אפילו אמחק את זה כל פעם שתרשמו, ואז אני עומד לרשום לכם, אני ארשום לכם איזה דרגה אתם, כי לי זה שולח, ואני ממליץ לכם מאוד להיכנס. פה שלום למי שנכנס, זה עומד להראות לו שיש כאן, כן, אני הוצאתי בוט, יש לי כאן לדבר עם אנשים, פה אתם פשוט, זה צ'אט ראשי, פשוט מדברים, רושמים מודעות, ופה זה, מי שלא יודע, אפשר לשלוח קישורים לשחק עם קישור, אז אתם שולחים וזה פשוט ישלח לי לקישור, אתם פשוט עושים ככה, ואז ככה, והנה זה שולח, פה זה השאר דיסקורד שלי, ואתם שולחים קישור, אפשר גם, פה זה לשחק בולסרס, פה אתם מדברים, פה זה לשחק פול גייס, ולא שמתי רגע מצלמה, אוי יופי, למה פה אין לי מצלמה? יש, ופה זה לשחק המונגס, לכל אלה שעשיתי סרטון, והם מאוד פופולריים אצלי בערוץ, אז ממליץ לכם להיכנס, תיכנסו עכשיו, זה היה ממש קצר, סרטון ממש קצר, ופה אתם מצרפים חברים, ילחצו על כאן, ותשלחו, אני עכשיו עומד לשלוח לחבר מהכיתה, ועוד חבר, למה תוציא לי את זה? למה כל כך הרבה יוטיוברים? זהו, שלחתי. ועכשיו זה שולח להם. זה שלח אפילו, הנה. פשוט לוחצים ג'וינדינג, והנה, נכנסים. זה לרגל. מיסטר פוינט. אז שלחתי את זה. מה זה עושה? צריך ללחוץ כאן. לכם זה מה שזה, הרי אתם לוחצים כאן. לא, זה לא מה שזה אומר להראות. אני אראה לכם שנייה. אז זה מה שזה אמור להראות לכם. עוד פעם. ונכנסתי. מכניס אתכם. ותיכנסו, ממליץ מאוד להיכנס. טוב, זה היה נראה לי סטרון, ויאללה ביי. ויאללה ביי. I gave you my heart.